שלום, היום נראה לכם איך הופכים את הלוח שנה של QualiTest ללוח שנה של QualiTest אלביט. לצורך כך צריך לוח שנה של QualiTest, עט של QualiTest, מחברת של QualiTest, וכל השאר לא חשוב. וכמובן מספריים, לא של QualiTest. לוקחים את הלוח שנה, פותחים בדף של חודש ספטמבר 2012 של QualiTest אלביט, לוקחים את המחברת, חשוב מאוד, מתחת ללוגו של QualiTest, ומסמנים עם העט של QualiTest קו. לוקחים מספריים וגוזרים איזה מתח, מה יצא לנו פה. מרגע זה לוח שנה מתאים לכל החודשים. בכל חודש כל מה שצריך לעשות זה רק לתלוש את הדף, ועל ידי כך תמיד נשארים עם לוח שנה של QualiTest צוות אלביט. בהצלחה.